כעת לאפליקציה ביום, עברתם מקומות עבודה רבים, אתם מבולבלים, מי חסך לכם, מי צבר לכם, כמה צברתם, יישומון ייעודי עושה לכם חיים יותר קלים, בלחיצת כפתור מסדר לכם את הפנסיה. הכירו את יוסי ירקוני, מייסד היישומון רובין. רובין על שם? רובין הוד. רובין הוד. מה, לרובין הוד הייתה פנסיה באותם ימים? אז זהו, מסתבר שבימים ההם היית מת שהיית מפסיק לעבוד. לצערנו או לשמחתנו, אנחנו חיים עוד כ-40 שנה מהרגע שאנחנו מפסיקים לעבוד. אז מישהו צריך לעזור לנו. והמישהו הזה כנראה בראש וראשונה צריך להיות אנחנו. מה יודעת רובין לעשות שאחרים לא יודעים? למעשה רובין, עד היום מה שעשינו, עשינו איזשהו צילום, סנפשוט של המצב הפנסיוני שלך, מה חסכת עד היום, מה זה ייתן לך לעתיד. והסתמכתם על מאגר הנתונים שפתח האוצר לאנשים. נכון. אתה נכנס, אתה נרשם, בעצם אתה נותן לך את ההרשאה לשאוב את הנתונים ממשרד האוצר? בדיוק. הלקוח נותן לנו את ההרשאה לפנות בשמו, אנחנו מביאים, אוספים את הנתונים. בדרך כלל יש לזה עלות, כשסוכן שלי הציע לי את זה, הוא לקח כסף, אתה לא לוקח? אנחנו לא לוקחים כסף, חלק ממה שאנחנו עושים באמת, יש פה רעיון חברתי מאוד משמעותי, שאנשים יהיו מודעים לפנסיה שלהם. אנחנו מאמינים שבסופו של דבר זה ישתלם לנו אפילו בריבית דריבית. אוקיי, תכף נדבר על מודל הרווח שלך, אבל אתה אומר, נתתי לך את ההרשאה, שאבת בשבילי את נתוני הפנסיה שלי מכל מקומות העבודה שהיו לי אי פעם. זה לא יוצא מהכלל, ואנחנו מציגים את הנתונים בצורה פשוטה, בעברית, או יותר נכון, בשפה שאפילו אתה לא צריך לקרוא, אתה רואה שעד היום חסכת X, וזה ייתן לך פנסיה חודשית של 7,200 שקל בגיל הפרישה. ואתה עושה את האקומולציה של כל הקרנות? אנחנו עושים את כל, בדיוק, האגריגציה של כל הקרנות, ומציגים לך. רובד שני, אנחנו אומרים, איך אפשר לשפר את זה? איך אפשר להפוך את ה-7,200 האלה, בדוגמה שנתתי, שהיא בערך פי 2 מהממוצע במדינת ישראל, מהפנסיה שמצאנו, אבל איך אפשר להעלות את זה ל-8,000 ו-9,000? למשל, לנסות לחסוך בעמלות ודמי ניהול של הקרנות השונות. בראש וראשונה נכון, צריך להסתכל על דמי הניהול, יש המון קרנות שאנחנו לא נוגעים בהם, ואז באופן אוטומטי אנחנו משלמים את המקסימום שמותר בחוק, שזה 6% מההפקדות ו0.5%. ורובין יודעת להגיד לי, אתה משלם דמי ניהול גבוהים מדי? לגמרי. היא יודעת להציע לך, לא רק להגיד לך שאתה משלם, אלא איפה תשלם פחות ובכמה, וכמה זה יסתכם על פני תקופת זמן. הנה הרווח שלך, המתחרים שאתה מביא לנו כדי שיציעו לנו דמי ניהול מופחתים, זה סבבה, אבל יכול להיות שמשם אתה חוטא, אני מנסה לוודא שאתה מתפרנס. אנחנו מנסים, וכל הרעיון להיות אובייקטיביים לגמרי ולהיות לטובת הלקוח. מה שאנחנו עושים, אנחנו פורסים את כל האפשרויות בשוק, ואומרים לך, הזולה ביותר נכון להיום היא חברת X. ואז אם תעבור אליה, אז אתה תרוויח ככה וככה תחסוך בדמי ניהול. אבל אנחנו לא מסתכלים רק על דמי ניהול, כי זה להסתכל, הייתי אומר, גם מבקר המדינה דיבר על זה, על הדבר הפחות חשוב. הדבר היותר חשוב זה התשואות, והניהול של התשואות, וניהול של הכספים, ורמת הסיכון שאתה מוכן לקחת. הפער בין מי שמוכן לקחת סיכון לבין מי שסוכן הביטוח או שהוא בחור לא לקחת סיכון, יכול להגיע לכמעט פי 2 על פני 20 שנה. כלומר, היית יכול שיהיה לך 2 מיליון במקום המיליון שיש לך, אם היית אומר שאתה מוכן לקחת רמת סיכון מסוימת. אם אני רוצה לצאת היום לפנסיה, אתה יכול לסדר לי את זה? בהחלט. אוקיי, נדבר על זה. לא, יש חלום, נכון? לצאת לפנסיה לפני גיל 50. רק התחלנו פה כאן, אז יש הזמן עד לפרישה. לגמרי. יוסי ירקוני, נסתפק בזה, כנסו לרובין ו... רק מילה אחת, אם אפשר, חדש באפליקציה, בדיקת הכיסוי הביטוחי, גם נושא של ביטוח החיים, האם אתה מבוטח בסכום הנכון? הרבה מאוד אנשים, כמו אני למשל, מצאתי שאני מבוטח בסכום גבוה מדי, וביטלתי חלק מהפוליסה. או בכמה מקומות, יש כאלה או בכמה מקומות, וכמובן מי שאין לו ביטוח ורוצה לדאוג לילדיו או לשאיריו, כדאי שיבדוק את הכיסוי המתאים לו. יוסי ירקוני, תודה רבה. מייסד רובין.